יורד מבול. מלא. מלא. כנרת בגשם, שיטפונות. איזה ברדק. זהו, אני חייב להיכנס פה באיזה סירה. אין לי ברירה, אני מקווה שהם לא יכעסו עליו, אני מקווה. וואו. רגע. נכנסתי לתוך הסירה, אתם לא מבינים איזה שיטפון. תראו את הציוד שלי, וואי. אין, אני לא יכול גם לצאת, אתה לא מבין. התחיל מבול, שאם אני מפה עד לרכב, אני מים. אני מתחבא פה בתוך הסירה והיא כולה רועדת, אני מקווה שהיא לא תתנתק. קטסטרופה. וואי, איזה גשם בכנרת, מלא. הציוד שלי, פשוט יש פה שערה. אתם יודעים מה זה שערה? וואי. וואי. הבעיה שגם הסירה הזאת היא לא עומדת בכלל בגשם. הגג הזה הוא לשמש, אז זה ממשיך לרדת עליי מהגג. טוב, זה לפחות יותר טוב. וואו, כולי נרטבתי, איזה ברדק. כנרת פה סוערת, כל הסירה פה רוקדת. מה הפחד שלי כדייג? שאיך שאני עולה לרכב חזרה הביתה, פתאום העננים נעלמים, השמש יוצאת, ואז אתה אומר, איזה באסה שהתקפלתי. זה לא נראה טוב, בוא נגיד כך. זה נראה טוב לכנרת, לא לי, כדייג. תסביכים של דייגים, רק דייגים יבינו את התסביכים האלה. של להתקפל, ואיך שאתה מתקפל, פתאום